הייתי חתיך פעם ועכשיו תראו, אני עדיין הכי חתיך, אז תסתמו. נו, מה זה? אני לא מבין איך אין לזה הרבה צפיות. שמתי את כל האשטגים שצריך. אשטג for you, אשטג for, אשטג you, אשטג for you page, אשטג FYP, אשטג FY, אשטג F, אשטג Y, אשטג U, אשטג for you, אשטג for, אשטג you, אשטג. כן. לא. נכון. שטויות. בדוק. ממש לא. בטח, ברור. רק רציתי להגיד שהטיקטוק האחרון זה היה בצחוק. זה היה כי יש לי חברים מלא חברים יש לי. אז מה קורה יא חמוצים? כאן חבו